טוב, אז ערב טוב לכולם. אז היום באמת אנחנו נשמע ככה ממש על קצה המזלג על מרק שאגאל, ואני אתייחס גם ליחס בין הציור לבין שירה, וכמה מילים על עצמי. יעל ביקשת, אז אני חוקרת תרבות ואומנות יהודית וישראלית, עוסקת הרבה בהשקה בין שני התחומים הללו, היהודי והישראלי, שהם למעשה היינו הך. אני חושבת שבימים הקשים שאנחנו עוברים עכשיו, כולנו מגלים את החיבור האינרנטי שאי אפשר להפריד אותו בין ההיבט היהודי לבין ההיבט הישראלי, ולכן נקודת ההשקה הזאת מאוד מאוד מעניינת אותי. טוב, אז אנחנו נתחיל או נמתין עוד דקה? נתחיל, בואי נתחיל. בסדר. יופי, אז אנחנו כאמור רוצים לספר על, לדעת בעיניי, האומן הנפלא ביותר של העם היהודי, ולא רק של העם היהודי, אחד האומנים הידועים ביותר, המיוחדים ביותר. הוא בעצם חידש המון מבחינה סגנונית באומנות, והנושאים המיוחדים שהוא הביא אל תוך היצירה שלו, גם הם היו חידוש מאוד גדול. אז הוא באמת נחשב אחד האומנים הגדולים. מרק שאגאל, היצירות שלו מוצגות ברחבי המוזיאונים בכל העולם. אין אחד, כן, שלא מכיר אותו ולא מוקיר את האומן הזה, ולכן זה מאוד מיוחד בעיניי שמצד אחד הוא היה מאוד יהודי והיה מאוד מחובר לזהות היהודית שלו, ואת זה כמובן נראה ביצירות וגם בכתיבה שלו, ואנחנו נתייחס גם הרבה לקשר שלו לארץ ולמדינה. ובמקביל הוא אומן מודרניסטי מדהים, חדשן גדול, פורץ דרך. הוא מכונה בין היתר אבי הסוריאליזם, הוא הראשון שחשב על כל הנושא הזה של חלומות ופנטזיה ודמיון שמעבר למציאות הגשמית, כן, מה שנמצא מעל המציאות היומיומית שלנו. הוא היה חבר באסכולת פריז, גם הכללית, גם הספציפית היהודית, ולכן באמת יש אז כמה מילים אודותיו. אז הוא נולד, השם המקורי שלו בעברית זה משה סגל. כמו כל היהודים, רבים מהיהודים באותה תקופה, הוא בעצם נתן לעצמו בעצם שם לועזי, שיצלצל ככה בצורה יותר נעימה, וטשטש. זה הדבר היחיד אני חושבת שהוא עשה, שבאמת קצת טשטש את המוצא היהודי שלו. אז באמת השם שלו זה משה סגל, כמובן סגן הכהנים, משפחה של לוויים, והוא נולד ב-1887 בעיירה ליוזנה, ליד ויטבסק. כולם ככה מכירים את ויטבסק, זה באמת הפך להיות בעצם השיוך שלו, כן? ויטבסק, כן? אבל למעשה מדובר על עיירה קטנה, כי ויטבסק הייתה באותה שנים עיירה לא כל כך קטנה, עיירת נמל, והכפר הקטן ששאגאל בעצם גדל בו הוא בעצם ליוזנה. אנחנו מדברים על תחום המושב, ברוסיה כמובן, והוא נולד למשפחה מאוד מאוד פשוטה. אבא שלו היה סוחר דגים, הוא היה עובד בחנות לממכר הרינג, כן, הדג כל כך יהודי, עם הריחות ככה היהודיים האשכנזיים, ואימא שלו מספרים הייתה קצת יותר אקטיבית, הייתה לה איזושהי חנות מכולת, כנראה שהיה לה ראש קצת יותר מסחרי, והיא הייתה קצת יותר אקטיבית, אבל שניהם היו אנשים מאוד פשוטים, הם היו משויכים לחסידות חב"ד, וגם שם תמיד אפשר לחשוב ולמצוא את ההקשרים לשמחת חיים, לצבעוניות שנראה ביצירות שלו, לאופטימיות שאנחנו נראה. אז זה מאוד מאוד קשור כמובן גם לרקע החסידי שלו. הוא למד כמו כולם בחיידר, אבל מהר מאוד הוא גילה את הכישרון שלו, והוא הלך ללמוד אצל האומן היהודי אלכסנדר פן בויטבסק, בעיירה ויטבסק. אחרי זמן קצר הוא נסע לסנט פטרסבורג ללמוד שם אומנות. עכשיו באותם ימים לא היו אישורים ליהודים להגיע לערים הגדולות, לא היה להם בעצם אישור לשהות במקומות הללו, אבל אחד מהמורים בבית הספר שם באקדמיה לאומנות השיג לו אישור, ובעצם טשטשו את הלאומיות היהודית שלו, וכך הוא זכה ללמוד בסנט פטרסבורג. שם הוא התפתח מאוד בתור אומן, הוא בעצם נחשף שם לאומנים הגדולים של אירופה, לוואן גוך ולאחרים, שדרך אגב מאוד מאוד השפיעו על היצירה שלו, ומשם הוא כמובן מצא את דרכו לפריז. ב-1910 הוא מגיע לפריז. פריז של אותם שנים הייתה
כבר מרכז האומנות, מקום תוסס, ששם חיי התרבות והרוח היו מאוד מאוד מפותחים, כל האומנים הגדולים למעשה התרכזו שם, והוא מהר מאוד מתפרסם ומתחבר עם האומנים הגדולים של התקופה, למשל פיקאסו, אומנים יהודיים כמו חיים סוטין, עמדאו מודיליאני ואחרים, והם בעצם יחד הופכים להיות מה שנקרא אסכולת פריז, והיצירות שלו בעצם מוצגות מהשלב הזה בתערוכות למשך למעשה כל ימיו. לפני שאני ממשיכה הלאה, אני רוצה להראות לכם כאן כמה תמונות מהעיירה. אז כאן אנחנו יכולים לראות... אנחנו לא רואים את המסך שלך. אוקיי, רגע. ועכשיו רואים, נכון? ושוב לא. עכשיו רואים, זהו. אז מה שאנחנו רואים כאן זה את שאגאל עם החבר'ה שלו, כן, ללימודי האומנות, עוד בויטבסק, וכאן אתם יכולים לראות אותו במרכז, ופה אנחנו יכולים לראות איזשהו רישום של העיירה. אז כאמור ויטבסק, הרבה אנשים חושבים שזאת הייתה איזה כפר נידח, זאת הייתה עיירה יחסית מפותחת, התגוררו שם יהודים לצד נוצרים, אבל כאמור חלק מהתיאורים של שאגאל הם גם מהכפר הקטן שהוא גדל בו. הכנסייה הזאת היא מופיעה בהרבה מאוד מהציורים של שאגאל. אז כאמור הוא הופך להיות צייר מאוד מפורסם, ואנחנו עכשיו קצת נתייחס ליצירות שלו ולקשר בינו לבין, באמת בין ציור לבין שירה. אז קודם כל שאגאל בעצמו מאוד מאוד אהב לכתוב שירה, רוב השירים שלו לא מתורגמים לעברית, אני אביא כמה דוגמאות בהמשך וכמה ציטוטים, אבל מה שחשוב זה לא רק הרצון שלו להיות משורר, אלא הקשר שהוא מצא בין שירה לציור, והוא בעצם מתבסס על רעיון שנולד בעצם בעת העתיקה, הוא פיקטורה פואזיס, כלומר ציור הוא בעצם שירה, ומה שבעצם הגישה הזאת אומרת, זה שכמו שבשירה אני מבטא את העולם הפנימי שלי, ויש בשירה איזשהו תוכן מסוים, סמליות מסוימת, ויש מקצב מסוים, אלה בעצם האמצעים שהוא הרגיש, ואחרים כמובן על פי הרעיון הזה הרגישו, צריכים להיות קיימים גם בתוך הציור. כלומר, הציור הוא בעצם סוג של שירה. אנחנו מכירים הרבה שירים דרך אגב שנכתבו על יצירות אומנות, שזה בעצם הכיוון ההפוך, אבל כאן למעשה הגישה הזאת אומרת שהציור הוא סוג של שירה, ואם הציור הוא סוג של שירה זה אומר שזה צריך לבטא עולמות פנימיים, רגשות, סמליות, דימויים. עכשיו זה שונה מאוד מהגישה שרווחה באומנות שבעצם דיברה על העתקת המציאות, אז כאן אנחנו לא מדברים על העתקת המציאות, אנחנו מדברים כאמור על סוג של ביטוי עולמות פנימיים, וזה בעצם החיבור לשירה, ולכן הוא עצמו גם ביטא את עצמו במילים, אבל הוא מצא את הדרך הטובה ביותר לבטא את עצמו דרך צבע וקו ודרך סמליות, ואנחנו נראה שיש לו מוטיבים שחוזרים ביצירות שלו והמון המון סמלים, ומה שכל כך מעניין ביצירה שלו זה שבעצם נקודת הבסיס שלו, התשתית שלו זה העולם היהודי, זה החוויות שלו בתור ילד. גם זה דרך אגב קשור לשירה, כלומר זה לספר על זיכרונות, על חוויות, על חלומות. אנחנו נראה שיש הרבה דברים מתוך עולם הדמיון שלו, דברים שהם בעצם לא הגיוניים, כבר אתם יכולים לראות מולכם את הכנר הירוק, ואתם רואים דמות מרחפת. הוא הראשון שהעז בציור להראות דברים שאינם בזיקה למציאות. זה חידוש אדיר. ולכן הזכרתי בתחילת ההרצאה שהוא נקרא אבי הסוריאליזם, כי הסוריאליזם, שזה סוריאליזם, כלומר מעל הריאליזם, שזה כמובן מאוד הושפע גם מפרויד, הם בעצם הלכו בעקבותיו. הוא הראשון, ואני משתמשת במילה העז כי זה חידוש אדיר.
לפני כן גם האומנים האוונגרדים החדשניים, למשל פבלו פיקאסו, עסקו בהיבטים פורמליים וצורניים ביצירה שלהם. הם לא עסקו בעולם סמלי, בעולם של דמיון, ההפך, זלזלו בזה. חשבו שהעיקר הוא או הצבע, למשל בזרם הפוביזם, או הפירוק הצורני, כמו בזרם הקוביזם, וכן הלאה. והוא הראשון שבאמת הכניס את השירה לתוך הציור שלו, והעז לצייר דברים מתוך הדמיון שלו ומתוך החלום. וכאמור, התשתית, הבסיס, זה בעצם העולם היהודי בעיירה שלו. וכאן אנחנו יכולים לראות, אני חושבת, את הדימוי המפורסם ביותר שלו, של הכנר, הכנר על הגג, נכון? כולנו הרי מכירים וחושבים על הכנר, על מחזמר כנר על הגג, ודרך אגב, זה באמת הסיפור, אבל הסיפור הוא לא הסיפור של שלום הלחם, הסיפור שכולנו מכירים של שולם הלחם זה טוביה החולב, נכון? ואז מה שקרה זה שבשנות ה-60 כתבו את המחזמר שהתבסס על טוביה החולב, והמפיקים והכותבים אמרו לעצמם שלא מתאים לקרוא לזה טוביה החולב, השם לא מספיק אטרקטיבי, וניסו לחשוב על שם, ואז הציורים של שגל, של אותו כנר על הגג, הציורים של שגל בעצם נתנו להם השראה, ולכן הם החליטו לקרוא למחזמר כנר על הגג. אז זה ככה הסיפור האמיתי מאחרי כן השתלשלות העניינים, וזה באמת המוטיב שחוזר על עצמו, ושוב מוטיב דמיוני לחלוטין, כנר על הגג, אם כי אני רוצה לספר, יש המון עשרות מאות חוקרים על שגל, ויש שטוענים שזה מבוסס דווקא על סיפור אמיתי שסיפר שגל בעל פה, והסיפור הוא שיום אחד הסבא שלו הלך לאיבוד בעיירה, וחיפשו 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 אותו, ובסוף מצאו אותו על אחד מגגות הבתים, לא מנגן בכינור, הסיפור מספר שהוא ישב ואכל גזר. זה הסיפור, זה הסיפור שככה עבר מפה לאוזן, וזה בעצם מה שנתן לשגל את ההשראה לאותו דמות של יהודי מזוקן, יהודי גלותי, מזקן והפאות והכובע, וזה בעצם נתן לו את ההשראה לאותו כנר על הגג. עכשיו הכינור זה גם כלי שחוזר על עצמו לאורך היצירות של שגל. הכינור בעצם מסמל לא רק שמחת חיים, אלא באופן כללי את הווי החיים היהודי, מכיוון שהכינור ליווה למעשה את מחזור החיים היהודי, החל מברית המילה, דרך אירועים אחרים, חתונות כמובן, ולמרק שגל יש סדרה שלמה של חתונות, גם שם תמיד נראה את הכנר, ואנחנו נראה את הכינור גם בהלוויות. אני רוצה לספר בנימה אישית, וחמי וחמותי היקרים גם נמצאים כאן, זה שהכינור מסמל באמת את היהודיות והמסורת היפה, והם ביקשו בחתונה שלי ושל נצר לנגן, שיהיה נגן כינור שיעבור בין השולחנות, ואנחנו נתנו את ההסכמה שלנו, אז ככה הייתה באמת אווירה יהודית, מסורתית, קצת שטטל, אבל ככה שמחזיר אותנו אחורה לימים יפים יותר. אז זה באמת הכינור של מרק שגל. בואו נראה עוד כמה דוגמאות, אבל לפני כן נשים לב שלא רק הדמויות המרחפות ודמות שמנגנת כינור על גג זה דמיוני, מה למעשה גם דמיוני כאן לחלוטין? הצבעים, נכון? הצבעים כאן למעשה אינם מימטיים, הם לא מחקים את המציאות. המקטורן שלו, שסביר להניח שהיה שחור בתור חסיד, הוא בצבע סגול, בגוון ככה סגול, מאוד עז ובוהק, הפנים והידיים שלו ירוקות, והכינור כתום, כלומר הוא הרגיש חופש מוחלט בבחירת הצבעים, בשימוש בצבעים, וזה באמת מראה על הגישה המשוחררת שלו, כמו שאמרנו, לבטא עולם פנימי, לבטא שמחת חיים, לבטא אופטימיות. כשאני מדברת על אופטימיות, אנחנו נשים לב שגם בזה הוא היה ייחודי. כמה אומנים אנחנו מכירים, מבטאים דווקא את הצד החיובי והאופטימי בחיים. אנחנו נראה בהמשך שהוא כמובן גם ביטא פרעות ביהודים בתקופת השואה, אבל הגישה הכללית שלו לחיים הייתה גישה חיובית, גישה של שמחה,
וזה גם דרך אגב נובע כמובן מהחסידות, וכמובן הנושא הזה של הניגון, הכינור והניגון, גם הם כמובן מושפעים מהחסידות. אז השימוש הזה בצבעים הוא כל כך יוצא דופן, והוא כל כך עכשווי לאותם ימים. אם נדבר שוב קצת מושגים של אומנות, זה למעשה השפעה מזרם הפוביזם שהדגישו את הצבעים. הצבעים בעצם הם אלה שנותנים את המשמעות ליצירה. הם אלה שבעצם מובילים את העין שלנו ומחברים אותנו אל תוך היצירה. אז יש כאן שילוב גם של סמליות ושל תוכן ייחודי, גם של צבעים, גם של עולם דמיוני, שילוב נהדר ונפלא, שמרק שאגאל חידש ביצירתו. אני רוצה להראות כאן למשל יצירה שהיא לא פשוטה כל כך לצפייה, יצירה מאוד מוקדמת, אבל כאן אנחנו יכולים שוב לראות את הכנר על הגג בצד שמאל. הנה הוא שוב נמצא, וזה בעצם לוויה, זה בעצם נקרא The Dead Man, האיש המת, ואנחנו רואים שמקיפים אותו בנרות, גם נרות זה מוטיב חוזר, נרות כמובן סמל לחיים, לא רק חיים ביום יום, אלא גם חיים שלאחר המוות, הנר, הנשמה כמובן, והנה שוב אנחנו יכולים לראות את אותו כנר על הגג. אז בעצם הוא מלווה את שאגאל בעבודות השונות שלו. דמות נוספת זה הדמות של היהודי הנודד. היהודי הנודד זה נושא להרצאה בפני עצמה, אבל מאוד מעניין שהוא מראה כאן את הדמות הזאת עם האטריבוטים של היהודי הנודד, שזה בעצם מקל הנדודים, המעיל הארוך והפקלה הזה, כן, השק, הצרור הזה, שהוא נושא על גבו כאשר הוא נודד ממקום למקום. בעצם הוא מבטא כאן את המוטיב הזה של היהודי הנודד, שלמעשה זה סיפור אנטישמי שצמח מתוך הנצרות, אבל הפך בעצם להיות חלק מה-DNA היהודי שלנו, הנדודים. וזה מופיע בהרבה מהיצירות שלו. אני רוצה להראות לכם כאן עוד דוגמה, זאת עבודה של עיפרון וגואש, אבל כאן אני חושבת שהוא מבטא בצורה כל כך חזקה את הנדודים, את חוסר היציבות, כשבעצם במקום השק שלגבו זה הבית. בעצם היהודי נושא איתו את הבית ממקום למקום. יש אומנים עכשוויים שמראים את היהודי הנודד, למשל אבנר בר חמה, עם מזוודה, אבל כאן הוא ממש מראה את הבית, הבית שהיהודי נושא איתו ממקום למקום. אז מאוד מעניין לראות גם את ההתייחסות שלו למוטיב היהודי הנודד. בעבודה הזאת, שער בית העלמין, אנחנו יכולים לראות ממש תיעוד של בית העלמין בויטבסק, אבל נשים לב לדבר מעניין, תסתכלו על פרטי היצירה, הוא קורא לזה שער בית העלמין, ואנחנו יכולים לראות את הפסוקים מחזון יחזקאל, חזון העצמות היבשות, אבל תראו כאן, השנה היא 1917, הוא בעצם מחבר את השורשים היהודיים שלו, ואת הרעיון הזה של הקימה מתוך המוות, את הרעיון של הגאולה, הוא מחבר את זה לגאולה של אותם ימים ברוסיה, וכמובן שאנחנו מדברים על המהפכה ב-1917, המהפכה הבולשביקית. אז נורא מעניין איך הוא מחבר בין האקטואליה של אותם ימים, לבין החיים היהודיים, ואכן היהודים באותם שנים, יחד עם רבים אחרים, הרגישו שבאמת הגיעה הגאולה, ושבעצם יש כאן החייאה של חיים חדשים ומתוקנים, היהודים כמובן גם קיבלו שוויון זכויות, והייתה באמת תחושה של חיים חדשים. אז שוב, מאוד מעניין איך התוכן ביצירות שלו יש לו משמעות מאוד מאוד גדולה. גם כאן תראו למשל בשמיים את הכחול היפהפה הזה, את הירוק בעלים, וכאן אני רוצה שתשימו לב לדבר מעניין נוסף, דיברנו קודם על הקוביזם, אז קוביזם של ברק ושל פיקאסו השפיעו על מרק שאגאל, אבל לא היו הדבר היחיד ביצירה. איפה אנחנו יכולים לראות את ההיבט של הפירוק הצורני? תסתכלו כאן בשמיים. התחושה היא שהשמיים מחולקים למעין משולשים וריבועים, נכון? למעין צורות גיאומטריות שמתנגשות אחת בשנייה. אז את זה הוא לקח מהקוביזם. אז אנחנו רואים השפעות של צבעוניות מהפוביזם, ואת הצורניות מהקוביזם, יחד עם העולם הפנימי שלו, ועולם הסמלים והתכנים, שילוב של כל כך הרבה עולמות יחד. גם כאן תסתכלו בעץ, אתם רואים שהוא לא תיאר באופן מדויק את העלים, אלא גם
זה מחולק למעין צורות גיאומטריות, רק לידע כללי בקוביזם מכנים את זה קצאים. אז הוא לקח קצת מכל דבר, והלביש את זה על העולם הפנימי שלו. אנחנו כמובן ניתן זמן לשאלות בסוף. אחת היצירות המרגשות בעיניי זה היצירה הזאת, של יהודי מתפלל, וזה מחזיר אותנו לביוגרפיה של מרק שאגאל. סיפרתי לכם שהוא עבר ממקום למקום והגיע לפריז, וב-1914 הוא נסע לביקור מולדת, הוא נסע לויטבסק, ואז פרצה מלחמת העולם הראשונה, והוא בעצם לא יכל לחזור לפריז. אז הוא שהה במשך 4 שנים בויטבסק, והוא מצא את עצמו בעצם חוזר, כן, למראות ילדותו, וכאן למשל זה נקרא הרב של ויטבסק, אבל הוא לא באמת צייר את הרב. הסיפור הוא שהוא פגש את אחד הקבצנים היהודים, שגם זה מין אב טיפוס יהודי גלותי, הקבצן בעיירה, והוא בעצם ביקש ממנו לדגמן, כן, להיות המודל לציור, והנה הוא מצייר אותו עטוף בטלית ועטור בתפילין, גם יצירה יפהפייה ומרגשת, וצריך להבין שהיצירות הללו מוצגות ברחבי העולם. הוא לא התבייש בזהות היהודית שלו, ובגלל הייחוד שלו, ובגלל הסגנון שלו, ובגלל האופי המיוחד שלו, הוא התקבל ברחבי העולם, ואף אחד לא אמר לו, רגע, זה יהודי, זה מיושן, זה גלותי, ממש לא, הוא התקבל בזרועות פתוחות, בגלל הייחודיות שלו, ובגלל האופטימיות שלו, ובגלל הצבעוניות המיוחדת, ובגלל הדמיון, ובגלל הפנטזיה הזו שתכף נראה עוד כמה דוגמאות. אז הנה, יהודי מתפלל, הכי פשוט, הכי אותנטי שיכול להיות. גם כאן אתם יכולים לראות שיש את הפירוק הצורני הזה שדיברנו עליו, למשל כאן, כן, הפסים השחורים על הטלית זזים, כן, ונראים יותר כמו צורות גיאומטריות. אז שוב, הוא מכניס לכאן את ההיבט הצורני, אפילו קצת בפנים, תסתכלו, יש מעין חלוקה כזו בתוך הלחיים, ואף גם יש מעין חלוקה לצורות. עכשיו, מה שקרה, וזה תמיד יש, אני מדלגת, תמיד יש דברים טובים כמובן שצומחים ממצבים קשים, והוא היה מאוד מאוד מדוכא מכך שהוא בעצם מוצא את עצמו במהלך כל מלחמת העולם הראשונה, תקוע אפשר לומר, כן, בעיירת ילדותו, אבל מה שצמח מתוך זה, זה המפגש עם אהובתו. הייתה לו אהובה בלה, הוא הכיר אותה עוד קודם לכן, אבל בשנים הללו האהבה פרחה והם נישאו, ובעצם היא הגיעה ממשפחה עשירה מאוד, ולמרות שהיא באה מבית עשיר והוא בא מבית מאוד מאוד פשוט, ההורים נתנו את הסכמתם והם נישאו זה לזה, והאהבה ביניהם פרחה. יש למרק שאגאל עשרות יצירות שבהם הוא מבטא את האהבה שלו אליה, אז כאן אנחנו יכולים לראות את בלה עם צווארון לבן, אני מראה את זה כי תראו כמה שזה דומה למציאות. הסוף היה סוף טרגי, מכיוון שכבר ב-1944 היא נפטרה ממחלה נשימתית באופן מאוד פתאומי, זה היה בתקופה שהם כבר היו חזרה בצרפת, היא הרגישה, חשה לא בטוב, הגיעו לבית חולים, בתוך 24 שעות היא נפטרה, מרק שאגאל היה שבור לב, היה לו מאוד קשה לחזור ליצור לאחר מכן, אבל בסופו של דבר הוא חזר ליצור באופן פורה, והוא גם ניסה פעם נוספת. נראה לכם, תראו, איך האהבה הזאת לחיים והאהבה לאשתו, כאן אפשר גם להשתמש בכל מיני פתגמים, כמו ריחוף מהאהבה, אנחנו יכולים לראות כאן את הריחוף מהאהבה, כן, תרתי משמע, והנה אנחנו יכולים שוב לראות על רקע העיירה, ושוב הצבעוניות שהיא נובעת מתוך הנפש שלו, מתוך הפנימיות, אין לה קשר למציאות, יש לנו כאן עלים בצבע כחול, עיירה שלמה, בתים שלמים בצבע ירוק, הכל מתוך הדמיון שלו. אחת היצירות האהובות עליי זו היצירה הזו, יום הולדת מ-1923, ותראו איך בעצם היא מרחפת שוב מאהבה, והוא מעוות, יש כאן עיוות, כן, בשביל להעביר את המסר הזה שלו, הוא בעצם מסובב את הראש שלו באופן כל כך לא הגיוני, כדי שהוא יוכל לתת לנשיקה. יצירה פשוט מקסימה. אם נדבר עוד טיפה על אומנות, דבר נוסף שהוא עושה כאן,
הוא בעצם מעוות את הפרספקטיבה, ויש כאן תחושה ממש של שטיחות. אתם יכולים לראות שהדמויות נראות מודבקות לרקע, והרצפה כאן, שהתחושה אמורה להיות כניסה לעומק, הרצפה קצת נראית עולה כלפי מעלה, נכון? כלומר, יש איזושהי תחושה של שטיחות, התחושה הזאת גם מועצמת על ידי השטיח הזה שתלוי כאן, זה עוד דבר שהוא משחק איתו, וכאמור היה לו את האומץ בתור אומן לעשות שינויים שאנשים לפני כן לא העזו לחשוב עליהם. במקביל אליו יש כמובן גם את זרם האקספרסיוניסטים שגם הם החלו להעז וליצור שינויים, אבל שאגאל עם השילוב הזה של כל כך הרבה סגנונות שונים ותוכן כל כך ייחודי, באמת היה חדשן אדיר. אז תראו איזו יצירה נפלאה, אהבה פשוטה ותמימה, כמובן מעניק לזר פרחים לכבוד יום ההולדת, יצירה פשוט יפה ומרגשת. ועכשיו באמת אנחנו מגיעים לתיאורים קצת יותר קשים, ואני רוצה לשתף, אמרתי את זה גם בהרצאה הקודמת, שדבר ראשון שחשבתי עליו במוצאי שמחת תורה, כשהתחילו באמת להגיע הסיפורים המזעזעים והמזוויעים והבלתי נתפסים, אז ישר עלו כן לראשי, עלה לי ככה במחשבה יצירות של אומנים יהודיים שתיארו את הפרעות ביהודים. יש אומנים כמו הירשנברג שתיאר את היהודי הנצחי, שממש תיאר פוגרום מזוויע עם דמויות מוטלות על הרצפה והצלבים הגדולים ברקע, והנה אני מראה לכם עבודה של מרק שאגאל מאוד קשה, באמת בסוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20, וגם מרק שאגאל בתקופת השואה, תיאר מראות מאוד מאוד קשים, ולצערי הרב אנחנו נאלצים לחוות שוב את אותם חוויות, ואני רק אספר שגם היום, תוך כדי, כבר בחודש האחרון, יש המון ביטויים באומנות שמגיבים למעשה לפרעות שחווינו, ובעזרת השם הזכרתי קודם את מוסף שבת, אז בשבועות הקרובים אני גם מסקר את הנושא הזה, מאוד מאוד מעניין לראות איך אומנים בעצם מגיבים לתקופה באופן חזותי. אז כאן אתם יכולים לראות את המלאך הנופל, ותשימו לב שיש מוטיבים שחוזרים על עצמם, כאן מאוד מעניין, זה גם משהו דמיוני לחלוטין, בעצם הפרה, שאצל מרק שאגאל הפרה והעז, הוא יוצר בנראות מעין החלאה בין פרה ועז, בעצם היא מנגנת כאן בכינור, אנחנו רואים מלאך בדמות אישה בצבע אדום של דם נופל, כן, מוות, נפילה, מיטוט, קריסה, וכאן תשימו לב, תכף נחזור לתמונה, אבל אתם רואים כאן, מי אנחנו רואים כאן? את אותו דמות של היהודי הנודד שראינו לפני כן. תראו אותו כאן, אני מראה לכם בהשוואה, זוכרים את היהודי הנודד כאן, והנה שוב כאן הוא מופיע. היהודי הנודד שנאלץ פעם אחר פעם לברוח מהעיירה עם שק קטן, עם מעט מטלטלין, ולחפש בית חדש. אנחנו רואים כאן כמובן את היהודי שנמלט עם ספר התורה, אנחנו רואים כאן עוד דמות שמתהפכת כאן, ועוד דבר מאוד מעניין ומרתק, שזה נושא גם להרצאה בפני עצמה, זה כאן, תסתכלו כאן, מה שאנחנו רואים כאן, זה לא את ישו הצלוב, כמובן שהדימוי מזכיר לנו את ישו הצלוב, קצת קשה לראות את זה כאן כי זה מטושטש בצבעים, אבל יש למרק שאגאל סדרה שלמה של מה שהוא מכנה היהודי הצלוב. היהודי הצלוב בעצם זה תיאור של אותו צלוב, כן, אותו האיש של ישו צלוב, הדימוי כן האיקוני שחוזר על עצמו מיליוני פעמים לאורך ההיסטוריה, כמובן גם באומנות, אבל עכשיו זה יהודי, והיהודי עטוף כאן הוא בעצם מכוסה בפיסה של טלית. והדימוי הזה של היהודי הצלוב בעצם בא ואומר לנו שהצלוב האמיתי, הקורבן האמיתי הוא היהודי. וכמה זה רלוונטי גם לימים שלנו שאנחנו מוצאים את עצמנו, מנסים כן להוכיח לעולם שאנחנו הפעם, כן, אנחנו הפעם באמת הקורבן, וצריך כאן לדייק בעניין הזה. אז גם כאן מרק שאגאל בא ואומר, זה לא הנצרות, הצלוב האמיתי הוא היהודי. זה דימוי מטלטל, אני הראיתי לכם את זה כאן בקטן ובמטושטש, אבל מי שמעניין אותו, יש גם מאמרים, למשל של פרופסור זיווה עמישי מייזלי, שכתבה על הדמות הזאת, על הדימוי הזה, של היהודי הצלוב ביצירותיו של מרק שאגאל,
והוא ממש מראה יהודי כאמור מכוסה עם פיסה של טלית צלוב על גבי הצלב. אז אני חושבת שזה מעורר המון המון מחשבה, וזה רלוונטי מאוד גם לימינו. עוד עבודה מאוד מעניינת, שתוביל אותנו גם לקשר שלו פה לארץ, זאת העבודה בדידות. עכשיו זה מאוד מעניין בעיניי, שהוא צייר את זה כבר ב-1933 עם עליית הנאצים לשלטון, כנראה שהייתה לו איזושהי תחושה פנימית מאוד חזקה, שימים אפלים וקשים באים על העם היהודי. שוב אנחנו רואים את המלאך, את העיירה ברקע, ושוב אנחנו רואים את ההחלאה המוזרה הזאת, כן, בין הפרה לעז שמנגן על הכינור. כמו שאמרנו, הכינור סמל להווי החיים היהודי, למחזור החיים היהודי, והנה היהודי המאוהר, ייתכן שהוא אפילו מדוכא, הוא בודד. הוא בודד בעולם, אין מי שיציל אותו, אבל יש לו את ספר התורה, הוא מחובק עם ספר התורה. כל כך סמלי, והשמיים ברקע אפורים וקודרים, שערה גדולה מאיימת להגיע, אבל היהודי מחובק עם ספר התורה, והפרה מנגנת בכינור, סמל למחזור החיים היהודי, למחזוריות החיים, שממשיכה גם בתקופות הקשות, אי אפשר לעצור אותה. עכשיו, מה שכל כך מעניין ביצירה הזאת, זאת שהיצירה הזאת, קודם כל היא מאוד מאוד גדולה בממדים, חשוב להזכיר, היצירה הזאת, כפי שאתם רואים שכתוב כאן, נמצאת באוסף מוזיאון תל אביב לאומנות. עכשיו, הסיפור הוא כזה, דיזינגוף בתחילת שנות ה-30, החליט שחשוב להקים מוזיאון לאומנות בארץ ישראל, עד אותו יום היה את בית נכות בצלאל שהקים בורישץ, אבל דיזינגוף רצה להקים גם בתל אביב בית נכות לאומנות, והוא נסע לפריז, והוא ביקש מאומנים יהודיים למכור או לתרום כמובן יצירות אומנות. עכשיו, החשיבות הייתה כל כך גדולה, אני לא יודעת עד כמה דיזינגוף היה מודע לחשיבות הזו, אבל כשהגיעה השואה, יצירות האומנות של היהודים, ולא רק של היהודים, נבזזו והוחרמו, חלקם נשרפו והושמדו, רובם הלכו לאיבוד ועד היום מתגלגלים במוזיאונים ברחבי העולם, ולמעשה אותם יצירות שדיזינגוף הצליח להביא לארץ, וגם בורישץ, ובדומה גם שוקן שהצליח להביא לכאן ספרים, הם בעצם הצילו נכסי תרבות חשובים של העם היהודי, שלא היו נשמרים אילולא הם לא היו חושבים על הרעיון הזה של להביא אותם לארץ. אני רוצה להזכיר, הזכרתי את זה גם בהרצאה הקודמת, את המשכן לאומנות עין חרוד, חיים עטר. אותם אוצרי אומנות, אותם אנשי רוח, אותם ראשי עיר וכולי וכולי, שהבינו את החשיבות לשמר את התרבות היהודית, הדרך היחידה באותם ימים הייתה להביא אותה ארצה, וזה מה שהם עשו. ובעצם דיזינגוף נפגש עם מרק שאגאל, והוא הזמין אותו לארץ, וכבר ב-1931 מרק שאגאל הגיע ארצה עם אשתו בלה ועם ביתם אידה, הייתה להם בת אחת אידה, ויש לשאגאל גם צאצאים, נכדים, והם שהו בארץ 3 חודשים, במשך 3 החודשים הללו, ערכו למרק שאגאל תערוכות, גם בבית נכות בצלאל, גם תכף אני אקריא לכם קטע, גם במה שנקרא בית האומנים, שזה בעצם קדם להקמת מוזיאון תל אביב לאומנות, שהוקם ב-1933, ואני רוצה לשתף אתכם במשהו נחמד שמספרים על מרק שאגאל, שהוא בעצם ביקר פה בארץ, וככה בעצם מספר הפובליציסט והמשורר והעיתונאי ישעיהו אברך. כך הוא מספר: לאחר הפצרות מרובות, נאות לבקר בתערוכה, מר שאגאל, כן, של אומנים ישראלים בביתן התערוכות, ברחוב החריזי שבתל אביב. פנים הביתן, לפני 30 שנה ומעלה, היה, אם לנקוט בלשון המעטה, צנוע מאוד. ואז הוא כותב בסוגריים, אברך, הוא עומד כמדומה בצניעותו עד עצם היום הזה. עד עצם היום הזה זה בית האומנים תל אביב, ואכן זה מבנה מאוד צנוע ומיושן, מי שמכיר. ואז הוא מספר, ירדנו ב3 המדרגות, רצפת הביתן נמוכה הייתה ממפלס הרחוב, ונגלה האולם האפלולי על מחיצות היוטה שלו. שאגאל נעצר וקרא בהתפעלות, איזה עוני יפהפה, בדלות כזאת צריכה, חייבת לצמוח אומנות גדולה.
האומנים בארץ הזאת הם חלוצים אמיתיים. הכל כאן מייבשים ביצות, גם הציירים. אז איזו דרך, קודם כל זה מראה את האופטימיות שלו, כן, איך הוא ניסה להוציא, כן, מאז מתוק, ולמרות שהמקום הוא היה כל כך בהלם, איך אפשר להציג יצירות אומנות במקום כל כך מיושן ומוזנח, אבל הוא אמר, הנה, גם אתם הציירים מייבשים ביצות, והוא כל כך צדק, ואני רוצה להסביר שמרק שאגאל מאוד אהב את ארץ ישראל, אבל הוא לא היה ציוני מוצהר, הוא מעולם לא התבטא באמירות ציוניות, הוא לא תמך באופן מוצהר במדינת ישראל או בפעילות הציונית שקדמה לזה, אבל הוא מאוד מאוד אהב את הארץ, הוא התחבר לארץ מהמקום התנ"כי, מהמקום היהודי, מהמסורת, מההיסטוריה, ובאמת את היצירה הזו שאני מראה לכם, הוא תרם למוזיאון תל אביב לאומנות, וכך יש לנו את היצירה הזו, והנה תסתכלו כאן, כאן אני מראה לכם אותו מצייר, והנה אני מביאה לכם ציטוט כל כך יפה ופיוטי, שתורגם כמובן של מרק שאגאל, וכך הוא כותב, נדמה לי כי הצבעים והקווים זולגים כמו דמעות מעיניי, אף כי אינני בוכה. איזה תיאור מקסים, איזה חיבור יפהפה בין שירה לבין אומנות, ובין עולם הרגש לבין אומנות. הוא אומר, אני לא בוכה, אתם לא רואים אותי בוכה, למרות שהזמנים קשים, אבל הדרך שלי לבטא, הזליגה הזאת של הדמעות היא בעצם הזליגה של הצבעים ושל הקווים על פני הקנבס, על פני הבד. משפט יפהפה. הוא ביקר גם בצפת, אני מראה לכם את זה רק לרגע, בפנים בית הכנסת הספרדי של הארי בצפת ב-1931, ואני רוצה לפני כן לספר לכם גם, מעבר לאופטימיות וליופי, הוא גם היה עם הומור. אפשר להעביר הרצאה שלמה על ההומור ביצירה של שאגאל, אבל אני רוצה להקריא לכם עוד סיפור מהביקור בארץ, שאני חושבת שהוא מראה את חוש ההומור של מרק שאגאל. זה פשוט סיפור שמרק שאגאל מספר, כן, באחד מהרעיונות של יהושע אברך איתו, והסיפור הוא כזה. הוא בעצם נפגש איתו כששאגאל ביקר בארץ, וזה סיפור ששאגאל מספר. יום אחד בא לראיין אותי אחד מאורחי מדור האומנות של עיתון צרפתי נודע. שעה ארוכה ישב ופרם את גידיי, תראו גם איזה תיאורים, כן, פיוטיים היו ודיבר כמו כל מבקר אומנות, בידענות מופלגת עם הרבה מילים רומיות. 50 שנה אני מצייר, ולא שמעתי עוד שיטפון כזה של מילים זרות, כפי ששמעתי בשעת רעיון קצרה בסל פול דה ואנס מפי אותו מומחה. סן פול דה ואנס זה העיירה בצרפת, שם הוא גם נפטר. בגמר הרעיון שאל אותי בזהירות מתחנחנת, מר שאגאל, מה דעתך על בן דורך? הוא לא מפרט את שמו, צייר יהודי מפורסם, היושב גם הוא בפריז. עניתי לו, שאגאל מספר שהוא עונה לו, עניתי לו בכובד ראש, דע לך שהזכרת ברגע זה אחד מגדולי הציור בימינו, אם מתחיל למנות מעלותיו לא אספיק, בקיצור גדול מכל גדול. המראיין רשם תשובתי מילה במילה, לבסוף כחכך מעט בגרונו והעז, סלח לי, מר שאגאל, אם אשאל אותך שאלה לא דיסקרטית, אבל בעקבות תשובתך היא מענה אותי מאוד. לפני שבועות אחדים ראיינתי את אותו צייר, ובסיומו של אותו ראיון שאלתי גם אותו, מה דעתך על בן דורך? צייר יהודי מפורסם אף הוא, מרק שאגאל. בן שיחי פתח בביקורת עליך, כפר בכל גאונותך, ולא אחזור כאן על כל מה שאמר בגנותך. איך אפשר להסביר זאת? אתה מפליג בשבחו עד רקיעים, והוא עושה אותך כאפרא דארעא? אין דבר, מספר שאגאל. אמרתי לו, כן, שאגאל אומר למרן, אמרתי לו, אל תתרגש איש צעיר, שנינו שקרנים. אז זה מראה גם על חוש ההומור הנפלא של מרק שאגאל, ובמעט דקות שנותרו לנו, אני רוצה גם להקריא לכם עוד תרגום לשיר שלו, וגם אני חושבת שהוא מדבר באמת על התקופות הקשות, והוא אומר, אולי נשים את היצירה הזו, אני במדבר עומד לפני ערימות של מגפיים, בגדים, אשפה ואפר, וממלמל את קדישי. באמת מתאר את התקופות הקשות כל כך בעם ישראל, כמובן הוא מתייחס לשואה,
ועוד שיר שהוא מתייחס לארץ ישראל. ארצי החדשה היא בת שנים ספורות, מה צעיר הוא בני דוד, כל השנים את הדמעות ספרתי, חיפשתיך בשמיים ועל הארץ. יש לנו באמת, לצערי אין תרגומים מלאים של השירה שלו, באמת זה פרויקט שצריך להוציא אל הפועל, אז יש לי רק קטעים קצרים, אני רוצה לשתף אתכם בעוד קטע קצר. כועסת את עליי ארצי, כמים בתוך כד אני פתוח לפנייך, טלטלת אותי מכבר אל מרחקי אפסים, ואני לישון לעד אבוא אלייך, ואת קברי באפר תכסי. אז כמובן שגם היה לו את הצד המלנכולי ואת החיבור לגורל של העם היהודי, ראינו את זה גם בדמות היהודי הנודד, גם בתיאור הפרעות, גם ביהודי הצלוב, אבל לרוב האופטימיות היא זו שליוותה את החיים שלו. נזכיר רק עוד כמה חיבורים פה למדינה, אז יש לנו כמובן את טרקלין שאגאל, שיש שם, זה מכונה טרקלין שאגאל, תשימו לב בעצם על שם שאגאל, כי יש כאן, כפי שאתם רואים, את שטיחי הקיר היפהפיים, את הגובלנים היפהפיים הללו, שמתארים את קורות עם ישראל, מהמקרא, אתם יכולים לראות כאן את דוד המלך ואחרים, ולכן זה מכונה טרקלין שאגאל, זה בעצם הטרקלין בכנסת שמתקיימות שם קבלות פנים ממלכתיות, וכמובן כולכם מכירים, כאן אני מראה לכם מאוד נחמד, יש לי תצלום של דור אגד האדריכלית, שהיא תכננה את עיצוב פנים משכן הכנסת, והנה זה עוד פעם שמרק שאגאל ביקר בארץ בשנות ה-60, הוא הגיע בשביל לתכנן את אותם שטיחים ואת אותו טרקלין שאגאל, אז פה אתם יכולים לראות אותם יחד. וכמובן שאנחנו מכירים את חלונות שאגאל במרכז הרפואי הדסה עין כרם, את י"ב שבטים, את אותם ויטראז'ים יפהפיים וככה מאוד אבסטרקטיים, וגם כאן אני אספר קוריוז לסיום לפני שנדבר על סוף ימיו. אתם רואים כאן שיש קבוצה ומתקיימות שם כמובן הדרכות, מאוד מאוד ממליצה מי שעוד לא יצא לו להגיע למקום, יש עוד פתיחה אבל אפשר גם לבקש שאם אתם בנסיבות פחות נעימות מגיעים לבית חולים, אבל לפחות תהנו מבית הכנסת היפהפה הזה ומהאור שחודר דרך החלונות והצבעוניות הכל כך כל כך יפהפייה שאתם בעצם רואים כאן ביצירות. והסיפור שאבא שלי במשך שנים היה מנהל השירות הסוציאלי, דוקטור מיכאל רסקין, היה מנהל השירות הסוציאלי בעין כרם, ולפעמים הוא היה נכנס ומצטרף כאן ופוגש תיירים, הוא גם סייע קצת בגיוס תרומות עבור הדסה, ויום אחד הייתה איזושהי קבוצה, ואני מדברת על שנים כן מאוד מוקדמות, הייתה איזושהי קבוצה, ואז בסוף ההרצאה ראו איזושהי דמות מבוגרת ככה, עומדת בצד, ואחרי שהמדריכה מסבירה ומפרטת ומביאה את כל הפרשנויות וכולי, אז אבא שלי שמע אותו אומר, אני לא מבין על מה היא מקשקשת כאן, אין לי מושג על מה היא מדברת, וזה היה מרק שאגאל. אז זה ככה קוריוז לגבי כל העניין הזה של אומנות עכשווית ופרשנות, לא ניכנס לזה, אבל זה גם עוד סיפור נחמד, וכמובן הוא אמר את זה ככה בצורה נורא היתולית כזאת, אין לי מושג על מה היא מדברת, בכלל לא התכוונתי לזה, אבל שיהיה. אז זאת דמותו הכל כך מיוחדת של מרק שאגאל, ואני רוצה לספר בסיפור מרגש. מרק שאגאל למעשה נפטר ב-1985 בגיל 97 בעיירה בצרפת, בסן פול דה ונס, שם הוא בעצם נקבר, והוא היה כבר נשוי פעם, הייתה לו בת זוג ואחר כך הוא נישא בשנית, הוא הייתה נשוי בשנית לאישה יהודייה, אבל בעצם ההלוויה מלכתחילה לא תוכננה להיות בטקס יהודי, ואשתו יחד עם רב ששמע על פטירתו של שאגאל והגיע למקום, הוא בעצם התעקש שיתקיים שם טקס יהודי במקום, ושיגידו על קברו קדיש, ומדובר ברב צרפתי בשם הרב יהושע קלינג, וזה סיפור שגם עובר להם במשפחה, הילדים שלו עלו ארצה ואני מכירה אותם, ובעצם הסבא הזה שהיה רב בצרפת, הגיע לטקס הקבורה, והתעקש שיגידו קדיש על קברו, וכך היה הנכד של שאגאל עמד ואמר קדיש על קברו, וכך לפחות הייתה איזושהי מחווה יהודית מסורתית למרק שאגאל.
על אף שהוא קבור בצרפת, והוא לא קבור בבית קברות יהודי. אז הפעולה הזאת הייתה משמעותית מאין כמוה, ואני רוצה לסיים עם מה שאותו ישעיהו אברך, שהקראתי מדבריו קודם לכן, הוא כותב כך על מארק שאגאל. שאגאל כמובן לא היה יהודי ממנו. המושג בכל רמ"ח איבריו אינו ממצא זאת. שהרי זיקתו היהודית של מארק שאגאל היה בה גם משהו מטאפיזי, היה צוק בתודעה, בדמיון, בחלומות, בכל אורכי הרוח של יצירתו. בעצם הזהות היהודית לא הייתה רק בסמלים, כן, של הכנר ושל הנר ושל לא הזכרנו גם, יש תמיד את הדמות של היהודייה חולבת את הפרה, כל המוטיבים שראינו, זה לא רק במוטיבים סמליים, זה משהו בנשמה שלו, בנשמה היהודית שלו, שבעצם הייתה חלק ממנו וחלק מהיצירה שלו וחלק מהשירה שלו לאורך כל חייו, ואני חושבת שזה גם מחבר אותנו לימים הללו, שבעצם הזהות היהודית שלנו מתעוררת בנפשו של כל אחד ואחת מאיתנו לאור האירועים האחרונים, ואני רוצה לאחל ולקוות שנתאחד יחד סביב המחבר וסביב היהדות שלנו, ושנדע ימים טובים יותר, ושנוכל לחזור לתאר גם במוחנו וגם במציאות חיים יהודיים עשירים יפים פה בארץ ישראל. אז תודה רבה לכם, מוזמנים לשאול שאלות.